תקשיבו למעשה שהיה בערך לפני 250 שנה, אבל ברוך השם, כמו ששלמה המלך אומר, מה שהיה הוא שיהיה, אז המעשים האלה הם גם נכונים וטובים לנו להיום. היה איזה בית הכנסת מפורסם, שברוך השם נכנס קצת פפלינוס, אז השיעור שם שיפוט גדול ורחב בבית הכנסת, שברו את הקירות לצדדים, כמובן כששוברים את הקירות והמקום מתרחב, אז מוסיפים ספסלים, וברוך השם, כשבית הכנסת מתרחב והספסלים נוספים, אז גם הקופה מתרחבת. רוצים להוסיף עוד אנשים, שנו ברוך השם, עוד מחבר, כנסו לבית הכנסת. הגיע הרעלה, אחד מהמתפללים בבית הכנסת, ואומר, רגע, אני הייתי במקום הפינתי בבית הכנסת, נכון? יופי. אני אוהב להתפלל צמוד לקיר. בן אדם צריך להתפלל מקירות ליבו, נכון? חזקיהו המלך, נסוף פניו אל הקיר והתפלל. אני אוהב להתפלל ליד הקיר. זה היה המקום שלי, בפינה של בית הכנסת, תמיד שמה, שילמתי על זה גם הרבה כסף. כשאני באתי לבית הכנסת פה, ואני קניתי את המקום שלי, שילמתי על זה הרבה כסף, להיות ליד הקיר של בית הכנסת בפינה, אני לא קניתי בלטה. אתם רוצים להוסיף ספסלים? אין בעיה. תנו לי את המושב הפינתי החדש, שם, זה מה אני רוצה. אני שילמתי כסף, זה מה אני רוצה. אל תשאירו אותי במקום הישן. באו הגבאים, אנשי כסף וממון וחכמים, ורוצים להכניס כסף, לבית הכנסת, מצווה. אמרו לו, יא חביבי, הרעלה, המקום שלך לא זז מילימטר. פה היית, פה נשארת, בית הכנסת התרחב, המקום שלך נשאר במקום, מה אתה רוצה? לא הזזנו אותך, לא אמרנו לך תקום, איפה שהיית נשארת, המקום שלך לא זז מילימטר. מי צודק? כשמתווכחים בינינו, לאן הולכים? הולכים לדין תורה. אז לפני 250 שנה, הם הגיעו לבעל הלבושי שרד, וסיפרו לו את המעשה. מה פסק בעל הלבושי שרד? ואיך זה קשור לפרשת השבוע שלנו? אמר להם בעל הלבושי שרד, ויקרא משה להושיע בן נון, יהושע. מה קשור לפסיקה? אז תקשיבו אותו. אומר התרגום יונתן, וכדי חמה משה ונתנותה, קרא משה להושיע בן נון, יהושע. מה זאת אומרת? אומר בעל התרגום יונתן בן עוזיאל, בגלל הענבה שלו, של יהושע בן נון, מה עשה משה רבנו? הוא הוסיף לו עוד חדשה לשם שלו. אז עכשיו מה הקשר בין הענבה של יהושע לבין הוספת אותיות לשם שלו? אם הוא ענב, מה הוא צריך עוד אותיות לשם שלו? בשביל מה הוא צריך תוספת? ובכלל, אם בחרת כבר להוסיף לו, ואם הוא בן אדם ענב והוא צדיק, למה את האותיות? תוסיף לו את האות צדיק. בן אדם צדיק, תוסיף לו את האות צדיק. למה הוספת לו דווקא את האותיות? וחוץ מזה, למה אנחנו קוראים לו יהושע בן נון? מה זה בן? איך קוראים לכולם? בן. יהושע בן נון. גדיאל בן סודי, גדי בן סוסי, לא מצאנו בין, אצל יהושע מצאנו בין, למה אצלו בין ואצל כולם בן, מה הולך פה? ובכלל, מאיפה לקחו את האותיות? מה, לקדוש ברוך הוא יש איזה בנק של אותיות, ואז אנחנו מחליטים מתוך הבנק הזה לקחת דווקא את האותיות לשם יהושע, מה קורה פה? אז שימו לב, אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, יוד שנטל לקדוש ברוך הוא מסרי, יוד, איך כתוב, מעכשיו השתנה השם של שרי, ולא קראו לה שרי, אלא שרה. מה קרה עם היוד הזאת של שרי? הייתה יוד שמה, מה קרה עם היוד הזאת? הרי זה לא אנחנו מוחקים וזהו, נגמר. היה טס ובורח לפני כיסאו של הקדוש ברוך הוא. הייתה באה לפני הקדוש ברוך הוא, היוד הקטנטנה, עוד הכי קטנה שיש מבין האותיות. הייתה טסה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרת לפניו, ריבונו של עולם, למה עשית ככה? מה זה אפליות האלה? בגלל שאני הכי קטנה בין האותיות, אז אתה מוציא אותי מהשמות של שרה אימנו, של שרה הצדקנית, למה עשית לי ככה? לאות אחרת לא היית עושה ככה. למה דווקא לי עשית ככה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, עד עכשיו היית בסוף השם של אותה צדקת. עכשיו את היא בתחילת השם ושל צדיק. עד עכשיו היית אצל נקבה, עכשיו את היא אצל זכר. עד עכשיו היית בסוף השם, עכשיו את היא בתחילת השם. קיבלת קידום, מה את רוצה? ומי זה? מי זה אותו צדיק? זה יהושע. אז עכשיו נשאל, מאיפה הגיע ניקוד שווה, באות של יהושע, נכון? הרי אם אנחנו מסתכלים על שרי, באות י' שמה, אין ניקוד. ובאות של יהושע, בי' של יהושע עכשיו, יש ניקוד. יש שם שווה, יש שם שתי נקודות. אז שימו לב, לקחנו יהושע בן נון, מהסגול של הבן, יהושע בן נון, איך חושבים בן? יש שם סגול. איך זה סגול? זה שלוש אותיות. לקחנו את השלוש אותיות האלה, לקחנו את השניים מתוך האותיות האלה, ושמנו אותם אצל היוד, בשביל שווה, והאות הקטנה שנשארת, מה עשינו איתה? עשינו איתה חיריק, השארנו אותה בבית, נשאר בין, בין יהושע, יהושע, בין, נון, הכל מסתדר, הכל מסתדר, כפתור בפרח, כתוב בזוהר הקדוש, שתחיית המתים וחלוקת השכר, פלא פלאים, תהיה לפי סדר א' ב', קודם אברהם,
אחרי זה בנימין, אחרי זה גד, אחרי זה דן, עשר חיים, משה, רחמים, רפאל, הכל לפי סדר א' ב'. אז שואל הזוהר הקדוש, אם ככה מה קורה בעצם עכשיו עם יהושע בן נון? הוא מכניס את עצמו לבעיות. הוא היה ה' ועכשיו הוא י'. עכשיו רוצים לקום מהר בתחיית המתים, אתה הזזת אותו קדימה, הוא יצטרך לחכות, הוא, כמה אנשים יש באות ה' ואתה דחפת אותו לאות י'. אז מה קורה פה? אז אומר הזוהר הקדוש, לא, יש הבדל. יהיה לפי סדר א' ב', אבל יש יוצאים מן הכלל. מי אלה היוצאים מן הכלל? לענבים ייתן חן. מה זה לענבים ייתן חן? הענבים, אלה שיש בהם את מידת הענבה, הם יקומו לפני כולם. לא סדר א' ב', הם יקומו קודם כל לפני כולם. וזה מה שקיפל התרגום יונתן בן עוזיאל בפירוש שלו. בגלל שראה משה רבנו שיהושע הוא בן אדם ענב, ענב שבענבים. היה מסדר ספסלים בבית הכנסת. היה ממש כמו עבד נרצע לפני רבו. חיכה לו שם 40 יום ו-40 לילה בהר סיני, לך הביתה, לא, אני מחכה למשה רבנו. זה היה יהושע בן נון, נוצר תאנה, הוא יאכל פריה, ראה שהוא ענב. לכן הוא הרשה לעצמו לשנות לו את השם ולהוסיף לו את האות יוד. למה? כי ממילא הוא יקום ראשון, מה זה משנה? הוא ענב, אין לו בעיה של יוד ולא של ה', הוא ענב, לענבים ייתן חן, הוא יקום ראשון. אומר הלבושי שרד, רגע, אבל למה האות ה' לא מגיע לפני כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא, ואומרת, רגע, האות י' קפצה, נכון, רגע, מה הייתי? אני הייתי ראשונה, אצל הושע, אני הייתי ראשונה. עכשיו שהוסיפו את האות י', מה קורה איתי? אני זזתי קצת, אני עכשיו שנייה, האות י' היא לפניי. אז למה היא לא קופצת? למה דווקא י' קפצה? למה האות ה' לא קפצה? אלא מה? אומר הלבושי שרד, וזה הפסיקה שלו. אלא יש מכאן ראיה, שאם אותך לא הזיזו, ורק הוסיפו לך מהצדדים, אין לך רשות לטעון שום טענה. ולכן האות ה' לא טענה שום טענה. ולכן אותו בן אדם בבית הכנסת אמרו לו, חביבי, אין לך רשות לטעון שום טענה. אתה במקום שלך לא זזת. זה הסוד של האות י' בשם של יהושע בן נון.